מטען, עוד מטען. עצור, אני רואה אותו. איזה יפה, הוא קופץ למעלה? אויבים. איך כן, יכול להיות שיש עוד מטענים בצהוב. חורים קטנים, אני חושב ש... אני פה מסתכל... רכב מקדימה. יכול להיות מטען צד בשמאל? תעשי כבד, תוריד רססו אותו. גלגלים. Machine gun 100 meters northeast. 100 meters northeast. גאנר 4, תפנו מקום לגאנר 4. מקום לגאנר 4. תנו לגאנר 4 לעבור. קח קדימה. כולם מתים. היה לך מנוע. חמושים צד איסט מאחורי הבית. לפרוק צריך לתפוס מחסה. אתם רוצים לפרוק? חדלש, כולם מתים. כיוון איסט מאזור הבית שם, חפשים. אפשר לזרוק רימון? כן. רימון יוצא, 21, 22, 23. עד 25? כן. רכב מאחורה, חמושים מאחורה, כיוון עם ווסט. חמושים מאחור, כיוון ווסט, שימו לב. Rifle 100 meters southwest. Soldier 100 meters southwest. אש כבדה. עוד מי שלא צריך שלא יצא מהרכב, רק גאנרים יורים כיוון ווסט. יש לנו לתקן את זה? כן. איך? ריפר קיט. יש ריפר למישהו. תחזרו למבנה גאנר קדימה, גאנר 4. יש שם אחד מאחורי הבית, אני לא צריך לפגוע בו. בפינה. קדמו קדימה. יש לנו מישהו יכול לתקן ג'יפ? כל הקבוצה שלי מת. שיט, רימון וכו'. בטעות. בוא נתקדקד. וואו, זה מזל. איי. אני בגאנר, אני. לחצו איי. אין לי ופרקיט. די, נפגעתי, יאללה. חצצנו את הג'יפ פה. הנה שם, יש שם אחד על הגבעה עומד, עזרה. כל אחד שיסתכל שנייה יצא מהרכב ויסתכל אם יש לו ריפר קיט. תלחץ על I ויראה אם יש לו ריפר קיט. לא על G, על I. חשוב מאוד שזה לא יהיה על G. ככה בטריות אני ראיתי היום עם ה-G הזה. כולם שיצאו מהרכב שיבדקו אם יש להם. לא, הכל פרסט אייד, קוסם. אני בכלל מדיק, אין לי כלום. רכב מספר 2 יש אצלנו. אין לי. בואו תבדקו את הרכב של הרוסים, אולי יש להם. איזה רכב ביקשתם שתקנו? לא, אני בודק אותו שנייה, רק מביא אותו לשם. יש לנו ריפרקיט עליו? שלא צריך שייכנס לרכב. טוב, בכל אופן אפשר להחליף את הג'יפ שלך איתו. זיו. וואלה, התוצאה שלי מת. טוב, אז יש דיווח שאין רכב לתקן, שימו לב. תעצור שנייה, משמאלנו? מי זה פה? מי זה? תעצור שנייה, אל תזוז, אל תזוז.
מי זה ברכב של אויב? אוקיי. קדימה, אנחנו צריכים להמשיך, כל מי שבחוץ שייכנס לחייבים ויאללה. יאללה, גאנר ביצד לא, ימין, לעלות עליו. אתה מאחור. מי זה? אם אי אפשר לתקן את ה-GPM, אני יודע לקח את ה... אז אתה אומר אף אחד לא שם לב, כולם שמים לב להכל. נכון, כולם שמים לב להכל. בג'יפ שלי יש עוד מקום אחד, בימני של מקאנר. רוסים ברבק. למה לא יכול להיכנס? יש פה עוד מקום, זה צד שני. לא יכול להיכנס, אין. ריידין בק, נסה מאחור, ממש מאחור. יש לי פסנג'ר סיט, אתה יכול. כן. עם הגלגלת. אין לי פסנג'ר קיט, מה זה אחר הזה? כנס שנייה במקומי, כנס. למה הרסתם את הרכב עם הגאנר? למה... כי הרכב נהרס. לא, באמת אין פה מקום, אין מקום ברכב, באמת אין. יש אחי, הנה, סתכל, איך אני עובר אחורה? אין. דרייבר יש, מה? אני ראשון. אין אחי, אין. כנס לדרייבר ואז בגלגלת תעשה פסנג'ר סיט. מי זה שם מאחור בחוץ? כנס לדרייבר ועם הגלגלת יפה לך רק פסנג'ר. אנחנו מתחילים לזוז. יאללה, בא לכם לזוז, קדימה. זוז. אחלה. מה זה פסנג'ר אחי, זה בגג, מי מלא? בסדר, תחיה. מה זה, אני תקוע בגג. כן. מי מלא? הרכב הכי מגניב שיש, תקשיב. יש פה אפילו ווליום לרדיו. בר 3, צמצמו אחורה. Got a visual. Car, 400 meters, bearing 030. יש I've got a מקדימה. visual. Soldier, 400 meters, bearing 045. יופי, אנדרי. Taking fire! אתה עם אמא של הרכב. Man, 100 meters אני north. בטוח. אני רוצה רק עליים שיתנו אותי. מי צריך מדיק? מי? לא! מי זה הסימון? לא! ארל, תחתני. לגלגלים או לנהג? יש לכם מטולים, תשתמשו בהם. רכב מהצד השמאלי. מה עוד שנגמר לנו כדורים? 53 אחרונים. עצור שנייה, עצור, אני רוצה למה... עצור, מי זה הבן אדם פה? מי זה על הגבעה? גרין מהגבעה, תחזור. מדיק, אני צריך טיפול. הנה הוא פה. תודה. צריך פה חיפוי איתי. Enemy fire! ווסט. קדימה, תמשיכו, קדימה. לא, יש מווסט אחי, ממש פה. תקל לי וי. שימו לפה לגרנים, יורו אלינו מרחוק. אל תזוז גרניידר, אל תזוז, אני מרפא אותך. ג'יפ ראשון שיעצור, אין לנו את הג'יפ השלישי. מה עם הג'יפ מספר 3? גרין, כנס לרכב, אין שם אף אחד. סתם PC שנוהג. זיו, חכה לי. Enemy fire! מה? לא מאמין! למה אתה לא הורג אותו? גרין, הוא באמת. אנדרי, עצור, אנדרי. הוא מת. אפשר לעלות? כנסו לרכב. הרסו לנו את המנוע, אני לא יכול לזוז. הרסו לנו את המנוע. בסדר, יש לנו פה ג'יפ, לא, הוא מת. אח. אין לנו גם כדורים, אנחנו בלי גאנר, אין לנו מה לעשות. מי זה באוטו?
רכב ראשון, אין לו זיו, עצור, זיו, תתני לו. לו. כנ"ל לרכב השני והרכב השלישי אין לנו גם. אז זה רק ברגלית. 2, do you read? Over. אנחנו עוד מעט מגיעים, נשאר לנו עוד... We got a man down. דרך כל הדרך. רכב ראשון לא נשאר נוצא. לנו עוד 500 מטר. טוב, ראשון, תתקדמו כרגע, אין לנו ברירה. נשאר לנו עוד 500 מטר ליד, למה אנחנו לא עושים את זה ברגל? 600 מטר. מה הבעיה של רכב מספר 1? המנוע הלך, הרגו לנו את המנוע. אז מולנו על הצומת ישר. אז בדיוק, תצאו החוצה ובואו ברגל. לא, ריף, תכנסו, מה אתם עושים? אוי, אבל אין... הורדת אותו. לא הורדת. או שכן? מה לא הורדתי? הנה, עלה לי אחד בהריגות. פאקינג זיר. רכב ראשון לפרוק. היי, יש פה טרקטורון. יאללה, כולם על טרקטורון, יאללה. מסוק, אני שומע מסוק. בוא נמשיך הליכה ברגל. הליכה רגלית. זיו? User joined your channel. הליכה רגלית, אבל בואו ניקח את הרכבים מי שעל הטרקטורון שירד. בתור מגן. קחו את הרכב השני שעדיין נוסע, ונשתמש בו בתור מגן. תמשיכו בבנה, אל תלכו ככה מסודר, חלק ימין, חלק שמאל. אין לנו מה לעשות עם הרכב, בואו כבר. אנחנו עוד 200 מטר שם, עוד 200 מטר שם. אוקיי. תעצרו רגע, אני רוצה חלק ימין, חלק שמאל. כולם לקחת רווחים. יש התקלות מולנו? אבל כל האיבים שלנו... We've got an enemy. Car, 400 meters, bearing 030. טוב, אני אצא. עצרו, יש! חדל. אני שומע כ-60, הנה, הוא מסוק באוויר, מסוק כיוון נורף, כיוון נורף. 300 meters northeast. נפל. מסוק שני נפל. וואו, מה זה? למה יש מסוק משתגע מול פנינו? Helicopter, man, 300 meters, bearing 030. מה זה? רואים את המסוק הזה או שזה רק זה? זה מה שככה. לשחרר על הטיל, לשחרר על הטיל. Enemy spotted. Machine gun, 400 meters, 11 o'clock. שימו לב, באזור עם הזה הגדול הרבה אויבים ועוד יפה. רכב חוסל. אחד נפל. מי עשה פה? אסף מת. אני רואה אויבים ליד הרכב שהתפוצץ. We've got an enemy. Soldier, 300 meters, bearing 030. למה יש פה מלא סיביליאן מתים? עכשיו הרבה מחבלים. I need ammo. לא לראות סתם, להתקדם. אויב על הציר. זיו, אני כרגע מאחוריך, תנסה להתקדם לשירות. לעשות מה? איזה ציפור. שפחות 4 אויבים.
יש שם עוד רכב, הוא לא מאויש. תקדם לעבר בגדה. אנחנו לא משחקים לפרודד, זה מעניין שלא מצליח אף אחד לדבר איתו. הכל, כולם שוברים שם. ציפור מסריחה. שוברים שם. הם שוברים שבא בדיוק, מה שאנחנו צריכים. מי זה מתקדם ראשון? אתה רוצה עכשיו? תפל משהו פה. או. מי שמצטרפן בכל סיפור, אתה רוצה עכשיו? לא, אי אפשר. אני כבר אסם להוריד סקיירים עד אז. לא שחקת בזה כבר? שחקתי בזה כבר. Rifle 100 meters east. תבדוק מודים. מלוכלכים קדימה. לא, תודה. גרפיק לכם. Sniper 75 meters southeast. אוי. אני מת. בואו נצא, 21, 22, 23, 24, 25. פשוט שוכב שם והורג אותה. חבילת ויטה. וואו, מי עם הנגמש? נלחצתי. כמה ציפורים. Fuck this. פאק. קורה. לא משנה, אבל ראיתי בדיוק אחד לפני שהרגו אותי, אז אני מרוצה. רק את הכי הרבה במשחק הזה בינתיים. יש אחד בדיוק באמצע הרחבה שם, ירוש שוכב. כן, שוכב כמו זין. כולם מתים. זהו, לא נשאר אף אחד? טוב, לא משנה, איראנים ניצחו. כן. נראה לי לא, נשאר עוד איזה 2. 2, אתה יודע כמה הם בבסיס פה? הניחה, ערן! להקה של ציפורים. יואו, הייתם מה זה קרוב לנצח? הניחה, בגלל שאנחנו לא עושים את זה מסודר, אנחנו בכלל ננצח. קשה לך לזה מסודר בלי איתו. קשה להיות מסודר עם מייקר. לא, גם... לא משנה, משחק טוב. כן, אז זהו, אז נשארו עוד 5 שווים, ביג פאקינג דיל. ניצחנו בתיאוריה. תיאורטית. אנחנו שכפים מזוינים. תקעתי בקיר. כן, גם אני. לא, ניחה, לא גפתר. מאחוריך. טוב, זה היה נחמד. נגמר כולם מתו. טוב, זה היה נחמד מאוד, לדעתי.